אפשר להיכנס? אני לא יודעת מה הקוד פה. גם אני לא יודעת. אה, משהו כזה, אבל... נראה לי עושים אחר כך Enter פה. שלום. שלום, רון. רון. שלום. מה זה? רון, שלום. שלום, רון. איזה יופי, מי בא לקחת את החיות? את זוכרת אותי? אני אחות של שיר. רון. נכון? ואחות של דביר, את זוכרת? שלום. הנה. מחייכת? כבר באתי רון. פעם אחת לקחת אותך, את זוכרת? בוא נלך. אנחנו נלך לאמא, נבוא הביתה. אתה לא רוצה? ואז אמא תבוא הביתה. למה? טוב, את רוצה שאנחנו נלך לגינה? למה אתה לא רוצה? לפגוש חברים מהגן? כן. נלך לטייל, רון? את זוכרת גם ששיר באה לקחת אותך? למה? זוכרת את שיר? אז מה אתה רוצה, רון? כן? בוא, פאפי, בוא. נשיקה, בוא. היא אמרה לי. היא הודיעה לך? בוא לסבתא, בוא. אמרו לי שאני צריכה בזה. בוא, נלך לטייל, בוא. בואי, את רוצה לבוא איתי? אנחנו נלך ביחד לגינה. יא, איזה כיף. איזה כיף. תפגשי חברים? לפגוש חברים, אחר כך נחזור הביתה. נו, גם אתה ואז אמא רוצה תבוא. לפגוש חברים, רון? רוצה להתבדל בנביא? מה? לפגוש את קאין? הבית שלך. רוצה את קארין? הבית של תמרי. כן? אז בוא. אז תראי לי בואי. מה שיחקת פה.